עכשיו, המלחמה הזאת הייתה באמצע מערכת בחירות. כבר הדפסנו, אנחנו, עולם הזה כוח חדש, כבר הדפסנו חומר תעמולה וכל מיני דברים. לקראת הבחירות ונאמתי והופעתי, פתאום פרצה המלחמה. נגמרה המלחמה, מערכת הבחירות נמשכה, לא דחו אותה, גולדה לא הסכימה לדחות את הבחירות. החלטה חכמה מצידה. שדעת הקהל לא הצליחה עוד להחלים מהמלחמה. ממילא היא עזבה כמה חודשים אחר כך, זה לא היה משנה. סליחה? ממילא היא התפטרה כמה חודשים אחר כך. ממילא היא התפטרה כמה חודשים אחר כך. אחר כך, חכה, נגיע. לא לקפוץ את ההיסטוריה. ואני עומד באמצע מערכת בחירות, מה לעשות? והחלטתי, כל הצבא בחזית, הרי לא הייתה נסיגה מיד, כי הם ישבו כולם מעבר לתעלה, ולאורך התעלה, אז ריכזתי את התעמולה שלנו לחיילים, שזו הייתה טעות, והופעתי באספות וכרוזים וכל זה, לא עברנו את אחוז החסימה. זו הייתה מכה מאוד קשה. אני קודם כל שהייתי משוכנע שזה לא מגיע לנו. א', כל מה שאמרנו התגשם. צדקנו בכל מה שאמרנו, ובעיקר על זה שתהיה מלחמה. התייחסנו לבוחרים שלנו בכבוד ומילאנו את כל מה שהבטחנו להם. הצלחנו כמה סיעת יחיד, תרשמי שלום כהן, אני דילגתי נדמה לי. לא, דיברנו עליו אתמול. דיברנו? כן דיברנו. יופי. אז מה קרה? למה הפסדנו בצורה כל כך מדהימה ובלתי צפויה? אני חושב שהייתה הצטברות של סיבות. הסיבה הראשונה בעיניי הייתה שפשוט התרגלו אלינו. 8 שנים רצופות הייתי בכנסת. הייתי נוכח בכל הישיבות, נקטתי אין ספור יוזמות, נאמתי אין ספור נאומים. אנשים התרגלו אליי שאני שייך לכנסת. אמר לי לפחות אחד, אם לא יותר, אחר כך, לא הייתי חולם על זה שאתה לא תעבור את אחוז החסימה, הייתי מצביע בשבילך, מובן מאליו. אבל הייתי כל כך בטוח שאתה תיכנס לכנסת בחזרה, שבכלל לא עלה על דעתי. זה דבר אחד. ב', הופיעו 2 סיעות חדשות, של שלומית אלוני ושל מאיר פעיל, מוקד, והרבה אנשים אמרו, רב נרי כבר ישנו שמה, בואו ניתן את הכל למישהו חדש שגם ייכנס, והקולות שלנו, חלק מהקולות שלנו הלך או למוקד או לשולמית אלוני. והייתה סיבה שלישית, הזעם על הממשלה ועל גולדה היה כל כך רב, שרצו להצביע בת מישהו שיכול להדיח אותה. רב נרי לא יכול להדיח את מפא"י. אז הלכו להצביע ליכוד. קולות שלנו הלכו לליכוד ישר. וכל זה יחד, ואולי עוד, וכמובן
הפילוג עם שלום כהן הרס במידה רבה את הייחודיות של הסיעה שלנו, הניקיון המוחלט של הסיעה שלנו. אז גם בסיעה הזאת יש פילוגים וזה, לא רוצים. כל זה יחד שגרם לכך שהפסדנו, לא רק שלא עלינו, הפסדנו איזה 5,000 קולות אני חושב, ולא הגענו לאחוז החסימה, שהיה 1%.